רופאים בבית חולים רוצים להיות בריאים ולשפר את הנתונים של לחץ דם או שומנים. ודאי הם לא עושים מה שאתם חושבים אתה, הם לא דוחפים מדחום, נוגסים כדור ולמיטה. תרופות זה לא הכי נחוץ, אם יש לך רגליים לרכב על אופניים, לרכב על אופניים. ואם אני רוצה לא להיות קושה ברירי, לבוא לעבודה רגוע ותרי, אוכל לתפוס מונית או להניע מכונית או לבקש מהשכן טרמפ במסעית. אך יש מסלול אחר שווה, שווה נאמר כפליים, לרכב על אופניים, לרכב על אופניים. כשהמוזה לא חזרה מזמן מהחופשה, אולי קיבלה תזכורת לעקרה של שם בינה. זה לא בגלל גילי ולא שייך גם לתזונה, היא לא חזרה כי לא ישבתי בעוקב במקום קורסה. אל תתייאש, זה לא נורא, כסדה על הכתפיים, לרכב על אופניים, לרכב על אופניים. וכך צברתי סטאז', אני מגדיל קילומטראז', ויש לי מלאי נופים וזיכרונות בתוך בגאז'. הארתי נשרים שנרדמו בתוך עצים ואפו לידי מלא זוגות של פרפרים, הרוח בפנים ועננים מול העיניים, לרכב על אופניים, לרכב על אופניים. הרגליים כואבות, שרירים מוחים כפיים, הגבעה הזאת גבוהה מוציאה לי את המעיים. וזה בדיוק כמו בחיים, עם אתגרים ומכשולים, והמשוכות אחת אחת רק מאירות לי את הפנים. וכשצצים לי במציאות קשיים בהפתעה, אני מדבש אותם בדרך כמו במסלול גבעה, גבעה.